יממה לפני החתימה על הסכם הגז, ישראל החלה להפיק גז טבעי ממאגר אסדת קריש. מחר הסכם לבנון יחתם לאחר אישור הממשלה. מחדל ההפריה באסותא, התינוקת שזהות הוריה הביולוגים לא ידועה, נולדה הבוקר בבית החולים ונקראה בשם סופיה. האם אמרה שהיא רוצה לגדל אותה וביקשה שיניחו לנפשה. משפט נתניהו על רקע החקירה הנגדית של נהגו, הפרקליטות הודיעה היום כי נדחתה עדותו של ארנון מילצ'ן וכי לא יוכל להעיד בזמן הקרוב בעקבות בעיה רפואית. וגם בצל מערכת הבחירות, הנשיא יצחק הרצוג ייפגש עם נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן בעוד זמן קצר, והם ידונו על המעורבות האיראנית במלחמה באוקראינה וגם השימוש של הרוסים בכטב"מים איראנים. שלום לכם, ערב טוב ממשכן הכנסת בירושלים. אנחנו עם תא הכתבים של יום רביעי, 6 ימים למערכת הבחירות. העסק מתחיל להתחמם, קמפייני הגוואלד החלו משמאל בעיקר, אבל גם מימין. ועל רקע כל זה, מחר צפוי להיחתם הסכם הגבול הימי עם לבנון. אומרים שלום לבנצי רובין, כתב הפרלמנטרי של אתר סרוגים, שלום. ערב טוב, נדב. בוא נתחיל עם החדשות האחרונות. מחר למעשה צפוי להיחתם ההסכם, הסכם הגז, הסכם הגבול הימי עם לבנון. זה יקרה בשעה 10:30 כאשר הממשלה תאשר זאת. לאחר מכן, בשעות הצהריים כבר ראש הממשלה יחתום על כך. ספר לנו. אז באמת, עברו בדיוק שבועיים מאז שהניחו את הסכם הגז הימי בכנסת, ולכן בעצם הממשלה עכשיו יכולה להגיש ולהצביע עליה. זה יקרה מחר ב-10:30 בבוקר. הודיעו כבר שלפיד יחתום, אז ככה שהם די מניחים שהממשלה גם תאשר את זה, ולפי הערכה סביב השעה 15:00 ייחתם ההסכם בין הקורה, שזה סמוך לראש הנקרה בגבול הצפוני. צריך להגיד, זה לא יהיה מעמד חתימה משולש ישראל ארצות הברית לבנון, זה יהיה ישראל מול האמריקאים, אמריקאים מול לבנון, ושני המסמכים האלה בעצם יפקדו באום, ולא נראה איזשהו מעמד רשמי משותף. ויותר מאוחר בערב גם המתווך האמריקאי הוכשטיין צפוי גם להגיע לירושלים, שם הוא יבד עם ראש הממשלה לפיד. צריך להגיד, כל זה קורה, כמו שאמרת, 5 ימים לפני הבחירות, על רקע כל הביקורת שלפיד והממשלה אישרו הסכם משמעותי כל כך בלי אימון הכנסת. אבל שוב, בגץ כבר אישר את זה לתחילת השבוע, והממשלה ממשיכה בכל הכוח. כן, אז מחר כאמור יוצא ההסכם הזה לדרך, ועוד לפני כן כבר היום חברת אנרג'יין מודיעה שהחלה הנפקת הגז מאסדת קריש. נכון, אז אתמול כבר משרד האנרגיה הודיע על זה, היום החברה עצמה אומרת שמתחילה להפיק את הגז לישראל. מן הסתם הצירוף מקרים של הזמנים הוא לא מקרי, שפשוט חיכו באמת לראות שזה סגור סופי, וכמו שאמרנו, אחד הסיבות לאישור ההסכם, וגם אחד הסיבות של מערכת הביטחון רצתה את זה, זה כדי באמת למנוע איזשהו הסלמה מול חיזבאללה, ועכשיו שיש הסכם, אז לא צפוי, או לפחות לא אמור להיות איזשהו בעיה מול לבנון. קריש תתחיל להפיץ את הגז כיוון ישראל, ואולי בעתיד גם איזשהו שדה גז לבנוני קנה, אולי גם בעתיד גם יביא גז לבנון. כן, טוב, בואו נחזור לפוליטיקה ולמה שקורה כאן. כאמור, 6 ימים ליום הבוחר, וקמפיין הגוואלד של המפלגות ממש בעיצומו, בעיקר מצד שמאל, מרץ העבודה, זועקות לעבר יש עתיד ליאיר לפיד, תפסיק לשתות את המנדטים שלנו, אבל זה קורה גם בימין. נכון, נתחיל בשמאל. אתמול אחד הסקרים בערוץ 13 מראה על סיל ללפיד 27 מנדטים, אבל במצד השני מרץ והעבודה יורדים ל4, ככה שיכול להיות שלפיד יזכה לסי אישי משמעותי, אבל יפיל את הגוש שלו ועד בוודאי ימליך בחזרה את נתניהו. ראינו גם היום אצלכם מרב מיכאלי, ראש מפלגת העבודה, קוראת ללפיד להפסיק, וגם טוענת אפילו שאני מרגישה שהיא פוגעת בגוש, וללפיד לא בעצם משנה כבר שאר המפלגות. זה מנגד גם זהבה גלאון אומרת את זה, וגם בגוש הימין אנחנו רואים עכשיו כבר נתניהו מגיע לגבעת הראל, אחד היישובים בהתיישבות הצעירה, ומבטיח להסדיר, דבר שהוא לא עשה למשך 12 שנים, עד עכשיו הוא מבטיח, ומנגד סמוטריץ' מגיע למפלגה שלו לגוש עציון ומבטיח, כן, שהוא יקדם את הבנייה ביהודה ושומרון. כל צד נאבק על שגרה שברי אחוזים. זו הבטחת בחירות, אתה יודע, שהוא יוכל בסופה של מערכת בחירות לממש את הדבר הזה, או שזו עוד הבטחת בחירות שלא תתממש?
תראה, אם יש לו ממשלת 61 עם הימין, אז לכאורה אין לו שום אילוץ. בעבר היה לו תמיד יכול להגיד שהיה לו מפלגת העבודה, את קדימה, את אהוד ברק, את יש עתיד, תמיד היה לו איזשהו מפלגת מרכז שמאל שהזנה אותו. ההבטחה הזאת לכאורה, אם יש לו את סמוטריץ' ובן גביר בקואליציה ובממשלה, אז הם יכולים ללחוץ עליו. הם יחייבו אותו לעשות את הדבר הזה ולעמוד בהבטחה שלו. בוא נשמע באמצע את הדברים של נתניהו היום על זליגת הקולות, הנה. אם בן גביר וסמוטריץ' יקבלו עוד מנדט או שניים, זה לא ישנה לך מלחמה, או יאבדו, זה לא משנה. אבל אם הליכוד ירד מתחת, וזה יכול לקרות, תחשבו את זה. שלושה מנדטים עולים לכאן, שלושה מנדטים עולים לשם, ויש עתיד תהיה מפלגה הגדולה ביותר, והליכוד יהיה שני. פירוש הדבר, שאם לפיד יוכל לטעון, הנה, יש עתיד גדולה יותר, צריך להטיל עליו את מלאכת ההרכבה. כן, נתניהו ולפיד פועלים באותה השיטה, להיות המפלגה הגדולה ביותר. אצל לפיד זה קצת לרמוס את העבודה ומרץ מתחת לאחוז החסימה, כאמור. לנתניהו אין את החשש הזה, אבל לנתניהו יש מסר, כמו שאומר לנו היום, מאשר את הדבר הזה, יואב קישקן אצלנו בזירה המרכזית, לשאלה שלנו, שככל שהם יהיו גדולים, סמוטריץ' ובן גביר, הם ידרשו גם תיקים, משרדים, בעלי חשיבות גדולה, וזו אחת הסיבות, כי אם הם יהיו קטנים, אז גם התיקים יהיו בהתאם. צריך גם לזכור שסמוטריץ' ובן גביר כבר הודיעו שבעצם אחרי הבחירות הם מתפרקים, כי הם כבר רצים כגוש טכני, ואז כל אחד יוכל לדרוש את התיקים שלו, ואז בעצם זה לא, זה 7 או 8 מנדטים, כל אחד יבוא ביחד וידרוש את המנדטים שלו ואת השרים בהתאם. שוב, הריבים האלה לא מוסיפים מנדטים, פחות יותר לשתי המפלגות האלה ביחד, עם הליכוד יש 45 מנדטים, חלק מהסקרים, אחד עולה על חשבון השני, חלק להפך. על ככה שבאמת המאבק פה עכשיו הוא לא על הניצחון, אם ככה זה באמת כמו שאתה אומר על חלוקת השלל, אבל מצד שני חלק מהסקרים לא נותנים לנתניהו 61 עדיין, אז ככה שזה קצת מוקדם לרעלי לריב על מי יקבל מה בממשלה. כן, אבל עדיין צריך לומר בן גביר וסמוטריץ' שניהלו לאורך כל מערכת הבחירות הזו קמפיין נפרד, הם רוצים להיות מפלגה השלישית בגודלה עם הרבה מנדטים, היום מקיימים לראשונה כנס בחירות משותף. נכון, בסדרות, פעם ראשונה נראה את בן גביר וסמוטריץ' על במה אחת במה שנקראו זה עצרת הבחירות המרכזית בדרום, בסדרות, אנחנו מניח שהם כן ירצו לשדר כלפי חוץ איזשהו מסר ואיזשהו חזית אחידה, למרות שהם הולכים להיפרד, אז קודם גם שיש גם את מפלגת נועם באמצע שגם רצה או מלהת קמפיין בנפרד, אבל יכול להיות שאני לא יודע מתי התקבלה החלטה לעשות את האירוע הזה ביחד, אבל יכול להיות שדווקא על רקע הקלטות האחרונות וקצת ניסיון לסכסך בין שני, בין כל הגוש הימין, אז דווקא בן גביר וסמוטריץ' רצים להראות ככה חזית אחידה ולהראות לנתניהו שהפעם המשתה שלו ייתקל בחזית יותר משמעותית, ואולי הפוך, אולי הם נסו למשוך בחזרה מנדט עם הליכוד, כי הם ברקע מריצים קמפיין שאם הם לא יהיו מספיק חזקים, נתניהו אולי יעדיף את גנץ, וככה שהפעם באמת המשתה הזה בימין לא יהיה כזה פשוט כמו שבעבר היה לנתניהו. כן, אפרופו גנץ בנצי הוא ממריא לטורקיה לביקור מדיני שם, הוא גם לא יהיה מחר בישיבת הממשלה שתאשר את הסכם הגז, אבל במערכת הבחירות הזו הוא טס לטורקיה, כאמור מועמד לראשות הממשלה. נכון, הוא טס חלק מחיבום היחסים, הוא הולך לפגוש את שר ההגנה הטורקי, האמת זה מפגש די משמעותי, זאת אומרת, mm-hmm. שתי מדינות שבעבר היו למשתפי פעולה צבאיים מאוד משמעותיים והפסיקו בעשור האחרון. הציינת מעניין, זה באמת מעניין שדווקא מחר גנץ לא יהיה בישיבת הממשלה שתאשר הסכם עם משמעות ביטחונית אסטרטגית, אבל כמו שאמרנו, זה כבר די ברור שהישיבה מחר היא חותמת גורמי, בסופו של דבר הממשלה תאשר את זה, עם או בלי גנץ, זה לא טוב אולי כלפי חוץ, אבל ששאלנו את לשכת לפיד איך זה קורה, הם טענו שצד הזמני לא מאפשר את זה, כי חייבים לאשר את זה מחר על בנת לאפשר את החתימה בנקורה, והכל מתואם עם לשכת שר הביטחון. כן, בוא נדבר על נושא נוסף, במוצאי השבת הקרובה, עצרת, זה לא עצרת בחירות, אבל מה לעשות, הקירוב למועד הבחירות זה כמו עצרת בחירות, עצרת זיכרון לראש הממשלה לשעבר יצחק רבין, זיכרונו לברכה, שמארגנת המפלגה שלו, מפלגת עבודה. נכון, צריך להגיד, התאריך המקורי זה 4 בנובמבר, שיוצא אחרי הבחירות, יצא הגורל או יד המקרה או מכוונת שקדימו את זה לפני הבחירות, לעשות איזשהו ככה מפגן כוח למפלגת העבודה ולגוש השמאל. ראשי הגוש השמאל האחרים לא יגיעו. למרות שהוזמנו. לא הוזמנו, אבל לא יגיעו. מי ייתן, מי ירצה לבוא ולתת למה שנקרא לרב מיכאלי את הכבוד לנהל משהו כזה. מי שכן תפתיע ותגיע זה ציפי לבני, סגנית ראש הממשלה לשעבר, שרת החוץ לשעבר, מקדימה שכן תנעם, ככה שייתן לזה אולי עוד איזשהו נופח לא פוליטי, אלא יותר ככה כללי.
אבל באופן מפתיע, כמו שאתה אומר, זה קורה בכיכר ציון בירושלים, ולא בכיכר רבין בתל אביב, גם זה מקום יותר קטן, אז אולי ככה זה יראה יותר מלא מאשר כיכר רבין, וגם אני מניח שנראה שם אמירות שיזכירו את אותו מיתוס של המרפסת של נתניהו עמד שם בזמן ההסתה נגד רבין, וינסו אולי לקשר את זה לבחירות. כן, טוב, צריך לומר שבסוף כיכר רבין חפורה בעקבות השיפוצים והרכבת, ולכן זה בכיכר ציון, אבל אין ספק שההקשר הזה הוא סממן בעניין הזה. בנצי רובן, כתב הפרלמנטרי של אתר סרוגים, תודה רבה לך. ערב טוב, נדב. עכשיו, לפני שנתקדם הלאה, אנחנו רוצים לספר לכם על פרויקט של הדיגיטל שלנו, כאמור. אתם כבר מכירים העימות בו נפגשים חברות וחברי הכנסת משנה הצדדים להתעמד בזירת האיגוף על הנושאים שהכי משפיעים על חיינו. הפעם חברת הכנסת מיכל וולדיגר מהציונות הדתית נגד חברת הכנסת אמילי מואטי מהעבודה, הנה. משולבים. אולי לא מספיק, אולי פחות מדי, אבל הם משולבים. איפה התפקיד שלנו? התפקיד שלנו זה לא רק סיסמאות, צריך לשלב חרדים, אלא לאפשר את זה. ומה שקורה היום בחברה במדינת ישראל, זה לא קיים. כי אם הם רוצים ללמוד, ובהפרדה, אסור, הפרדה מגדרית, ואם הם רוצים לעשות כל מיני דברים, אסור, כי זה לא בסדר, זה נוגע את הערכים הכלליים והליברליים, אבל מגיע להם עם ציבור, עם תרבות שלו, ואפשר לאפשר לו להשתלב, אבל עם התרבות שלו, בהחלט חשוב שהם ישתלבו אם הם רוצים. אני לא פטרונית עליהם, נעזור להם להשתלב, לא בכפייה, אלא לאפשר להם לעשות את זה על פי התרבות שלהם, על פי הערכים שלהם, ולא להסתכל עליהם מגבוה. המדינה צריכה לתת לאזרח מעטפת שבה הוא יוכל לממש את עצמו בצורה המיטבית. אני מאמינה שאזרח מאושר, שאזרח שחי חיים שיש בהם בחירה, הוא אזרח טוב לחברה. ואנחנו צריכים לעשות הכל שזה יקרה. בין אם זה אומר, וזה אומר, לימודי ליבה, אפשרויות להגיע לאקדמיה, בין אם זה אומר גיוס לצבא. אנחנו צריכות לעשות הכל כדי להכניס את האנשים האלה לחברה. אזרחים שמרגישים חלק מהאתוס הישראלי, הם אזרחים שקל להם יותר להשתלב. החלק הראשון שלך אני מסכימה. כדי שבן אדם יהיה לו טוב, או יותר נכון, כדי שהוא יהיה פרודוקטיבי, צריך שיהיה לו טוב. מסכימה? אין לנו מחלוקת. ומה התפקיד של המדינה בתוך זה? איפה המחלוקת? שאת הפטרונית מחליטה מהו טוב בשבילך, אבל גם בשביל האחר. הטוב שלו הוא לא הטוב שלך. ואם מישהו רוצה ללמוד תורה, כי זה מה שעושה לו טוב, אז זה בסדר, וכך צריך לתת לו. ומי שרוצה ללכת לים, ששם הוא רוצה להיות בים, יודעת, אז לא תקבעי את מי זה טוב ומה לא טוב. את יודעת שבעולם הגדול, איתך, את יודעת שבעולם הגדול, רגע, חרדים לומדים, עובדים, והכל בסדר. רגע, אני מסכימה איתך שבן אדם טוב, טוב לו, הוא גם מקרין החוצה. לא, עכשיו, כאן לעשות לא... את זה כמו שאמרת, לא בכפייה. אבל זו לא השאלה. ולכן, בעיניי, הם לא בהחלט צריך להודד אותם. השאלה היא מה התפקיד של המדינה בסיפור הזה. התפקיד של המדינה זה להודד אותם. תמיד להיות יפה, עם אוקיי. רגע, תמיד להיות עם יד על הדופק, שיש לנו פה תרבות אחרת, יש לנו אנשים שהם לא דומים לך, אולי גם לא דומים לי, ולשמוע אותם, ולטפל בהם לפי הצרכים שלהם, ולא הצרכים שלך. השתלבות. תוך ראייה של המדינה בכללותה. השתלבות ולכן, בחברה, רגע, אבל אני שואל, השתלבות אותי, בחברה היא גם אינטרס לגמרי, של החברה החרדית אני, עצמה. אז את לא יכולה לדבר במקומה. כן, על כן, אם יורשה לי. אבל את לא יכולה לדבר במקומה, פטרונית. התלוש המשכורת שלנו, לא, זה לא פטרונות, התלוש המשכורת שלנו כתוב מדינת ישראל. לא כתוב ברוך מרחוב הרצל בתל אביב. על כן, לסורך העניין, אני לגמרי. משרתת גם את הציבור החרדי. לגמרי. בסדר? תאפשרי לו להיכנס. עכשיו. את מאפשרת לו לימודים, את מאפשרת לו לימודים, לימודים בהפרדה מגדרית? את לא מאפשרת. חושבת. את נגד זה. את צועקת זה. כי את מיכל. חושבת שהפרדה מגדרית היא לא טובה. הוא מאמין בזה. אני חושבת אז לא, שיש לא ניתן לו לימודים אקדמיים כאלה. את חוקי כאלה. המדינה. אפשרת להם? מכיוון שלשמחתנו אין חברה חרדית רק בישראל, אלא בכל העולם. בארצות הברית, בצרפת, בבלגיה, ושם הם לומדים עם נשים. אנחנו לא בצרפת ובבלגיה, אנחנו בישראל. ואת המחוקקת בישראל, ולכן אני שואלת לא, אותך, אז את מאפשרת להם לימודים בהפרדה מגדרית? אז אני אומרת... לימודים אקדמיים, את מאפשרת, אומרת, את רוצה שהם יבואו לאקדמיה, נכון? מיכל. את רוצה שהם יבואו לאקדמיה? מיכל, למה את רוצה? כל כך בוערת? כי אנחנו, אנחנו באווירה לא, של האגרוף, אני רוצה. אז, לא, חלק, מי... חלק מהמשחק והפורמט זה להאבק. אבל אם את לא תתני לסיים, את לא תדעי מה אני רוצה. אם אנחנו רוצים לשלב את החרדים, אפשר לשלב אותם בדרכם שלהם. אני חושבת לימודים בהפרדה שמה בשבילה. שטוב לחרדים... אפשר או אי אפשר? תני לי לסיים, שאלת שאלה, תני לי לענות. אני חושבת שמה שטוב לחרדים בברוקלין,
מה שטוב לחרדים בפריז, מה שטוב לחרדים בבריסל, יכול לעבוד גם כאן. שם נותנים להם ללמוד הפרדה מגדרית. אני לא מצליחה להבין, תעני לי לשאלה. סליחה, באוניברסיטאות, מיכל. סליחה, יש להם את הלימודים שלהם, שהם נחשבים לאקדמאים, ויש להם הפרדה מגדרית, אם הם רוצים את זה. אני מציעה לך בחום ללכת, לא, שנייה, תני לי, אחרי זה תציעי לי. כל מה נותנת לך, כאילו, בסדר. יפה, אחרי זה תציעי לי, אוקיי? אני מציעה לך בחום ללכת להסתובב באוניברסיטאות בארצות הברית, ללכת להסתובב באוניברסיטאות בצרפת, לראות שם חרדים שלומדים לימודים גבוהים, מה לעשות עם נשים? אמילי, גם בישראל יש חרדים שלומדים באוניברסיטאות מעורבות. ידוע. כמו בחו"ל. אבל יש כאלה שלא רוצים ללמוד במעורב, כי זה קשה להם וסותר את התרבות שלהם וסותר להם את הערכים שלהם. כן, זו סדרת הרשת שלנו, האימות. אתם מוזמנים להיכנס לרשתות החברתיות של ערוץ כנסת ולהצביע מי הכי שכנע אתכם. בחזרה אלינו לכאן, מלחדל ההפריה באסותא הבוקר. התינוקת נולדה וזכתה לשם סופיה. האם, הערה, ביקשה לאחר הלידה שיניחו לה לנפשה והעבירה כי היא רוצה לגדל את סופיה. בהמשך היום יושב ראש אסותא, פרופסור שוקי שמר, אמר כי מקור הכשל לא זוהה ולא ברור מה הסיכוי למציאת ההורים הביולוגיים. אנחנו רוצים לצרף אלינו עכשיו את מתן וסרמן, כתב משפט מעריב, שלום. ערב טוב אדם לך ולצופים. ההורים של אותה עוברית של סופיה כבר הספיקו לרשום אותה במשרד הפנים. הם ההורים שלה כאמור, גם קוראים לה כאמור בשם, בוחרים לה שם סופיה. והורים אחרים או הורים פוטנציאליים, ביולוגיים, עדיין אין כאלו. קודם כל ברמה העובדתית מה שאתה אומר זה כמובן נכון, גם היום במהלך היום הם יערו גם ללכת למשרד הפנים, גם כמובן שהמשפחה פרסמה איזושהי הודעה ככה לתקשורת מטעמה לגבי הלידה, שהלידה עברה בשעה טובה, ושיש מבחינתם אימא, שאומנם אולי לא האימא הביולוגית, אבל בהחלט רואה את עצמה כאימא של אותה תינוקת. מעבר לזה כמובן גם שמענו בשבועות האחרונים ש... היה איזה סוג של טענות כלפיהם לעיכוב של קידום הבדיקה הגנטית, בסופו של דבר כמובן שהבדיקה הגנטית עד כה לא הניבה איזושהי תוצאה מבחינת זהות ההורים שטוענים שהם ביולוגיים, התעלומה בעודנה נשארת, וכמובן שגם המדינה מטעמה חשבה למנות איזשהו אפוטרופוס לנושא הזה, ובית המשפט כרגע דחה את זה בתוך איזושהי הבנה שכנראה טובת הילד, פחות בזמן הזה, זה לא לטלטל שוב מחדש את כן. הפרשה. מתן, בוא נתייחס לסיפור הזה באמת בעניין המשפטי, כי בסוף היה כאן בית משפט, ביקש לבדוק את זהות ההורים הביולוגיים, את הזוג השני, ואז בעקבות אותה בקשה של בית המשפט התברר שהם אינם ההורים הביולוגיים. איפה זה עומד כרגע משפטית כל הסיפור הזה? אז למעשה דבר אחרון שאנחנו יודעים, שנדחתה בקשת המדינה לעשות איזשהו אפוטרופוס כזה מטעמה, שימשיך ללוות את אותה תינוקת. וכל עוד באמת לא תהיה איזושהי פריצת דרך, גם בהבנה של אסותא לגבי אותם עקבות של הכשל הזה, וגם יבואו מן הצד השני אולי איזה שהם מורים שעברו תהליך כזה או אחר, מבחינת הניסיון לעשות את אותה הפריה ויתנו לזיקה לאותה ילדה, כן. כנראה שהתעלומה כזאת תשאר כתעלומה. מתן, בית המשפט לא מחייב את אסותא לבדוק את אותם זוגות, את אותם אנשים שלמעשה לפני שנה, 9 חודשים, היו ניסיונות להביא ילדים כדי למצוא את ההורים הביולוגיים? בשלב הזה למעשה אין איזושהי בקשה חותכת או גורפת מטעם בית המשפט, יש כמובן איזשהו רצון להמשיך ולקדם את החקר האמת, אתה יודע, גם כאמירה כללית משפטית, אבל כרגע למעט אותו צו באמת שלא קבע איזה אפוטרופוס מטעם המדינה, כרגע הדברים עומדים בעינם, והתקווה היא באמת לפחות מבחינת זוג ההורים, אתה יודע, שבית המשפט לא יתערב מעבר ל... בית המשפט לא מתערב ולא מחייב את אסותא בגלל שאין בקשות של זוגות אחרים, או ש... והוא פשוט מותר את העניין איכשהו, ככה? הדבר הזה כמובן משפיע, ברגע שאין איזושהי עתירה או בקשה משפטית, אז גם בית המשפט... לא עץ ורץ, אתה יודע, לקחת יוזמות פרטיות. וגם כמובן, כי מכיוון שיודעים שהפרשה כל כך סוערת ומתוקשרת, אז לפחות ב-24-48 השעות האחרונות, גם בית המשפט מבין שאולי טיפה ירידה מהכותרות, גם התקשורתיות, וגם בטח במסגרת ההליך המשפטי, יכולים להועיל לפרשה הזאת לפחות אולי
להגיע לפתרון טוב יותר, ובכל דבר טובת הילדה היא שתניעה אותם. ברור, קודם כל זה נאמר מזל טוב להורים ובריאות, והחלמה מהירה לכולם. מתן, בוא נספיק איתך עוד נושא אחד. הפרקליטות היום מודיעה שמילצ'ן, ארנון מילצ'ן, לא יוכל להעיד במשפט נתניהו, מדוע? נכון, אז למעשה בחודשים האחרונים שמענו במספר הזדמנויות שיהיה קושי משמעותי להביא את ארנון מילצ'ן לעדות, בטח ובטח לבית המשפט המחוזי בירושלים, ואולי גם באופן כללי. אנחנו יודעים שבערך לפני כשבוע יצא צוות של הפרקליטות לפגוש את מילצ'ן בלונדון, ולמעשה הם חזרו עם איזושהי תובנה שעקב באמת אותו הליך רפואי, מצבו הבריאותי של מילצ'ן לא מאפשר לו להגיע לארץ עד את אותה עדות. הם לא יודעים גם להגיד האם תהיה היוועדות חזותית בעניין הזה, מה שאנחנו מכירים, אתה יודע, כזום בשפת העם, ולכן מודיעים היום בבוקר התובע של הפרקליטות שהעדות של מילצ'ן לעת הזו לפחות נדחית, מועד חדש איננו ידוע, והניסיון באמת הוא לנסות ואו להביא להעיד אותו או להעיד אותו מרחוק, אבל כרגע אנחנו עדיין לא יודעים מתי זה יהיה, והדבר כמובן משפיע על סדר הדין וסדר הדיונים בתיק אלף. כן, מתן וסרמן כתב משפט מעריב, תודה רבה לך על השיחה הזו. תודה, תודה. אנחנו מסיימים את החלק הזה שלנו כאן, את הכתבים, אבל כמדי ערב ממשיכים אל המוסף היומי, הנה.